שלום לכולם, אני דניאל פקטור, אדריכלית חוויות. לפני שאספר לכם על מודל אדריכלות חוויות ועל מנת לחבר את כל הקצוות, אתחיל את סיפורי ממש מההתחלה. הרקע שלי הוא רקע הנדסי, במשך כעשור עבדתי בחברות הייטק בשיווק בינלאומי. זה תפקיד שנתן לי להבין תרבויות, להכיר עולמות, ובאמת להיות מופתעת מכל דבר חדש שאני רואה. מאז הוצא לי גם תפקיד של סמנכ"לית בכירה במשרד פרסום גדול. שם למדתי אסטרטגיה, מיתוג, שיווק. השילוב בין הידע ההנדסי, הניסיון בהייטק והחשיפה לעולם השיווק, הולידה בי את היכולת הרב-מרחבית לראות את התמונה הגדולה, להבין מה הלקוח באמת צריך, לדעת איך לשלב בין שיווק אסטרטגיה וטכנולוגיה, כי המטרה שלנו היא בסוף לייצר אימפקט. כי בסופו של דבר העיסוק העיקרי שלי ביום יום הוא הפקת אירועים, אבל תמיד, מתוך נקודת מבט רחבה קצת יותר. כל פרויקט הוא תהליך, עם מטרות, עם מסרים, האירוע הוא רק השיא ולא הסיום. זו היכולת שלי להעניק ללקוח חוויה עוטפת, כזו שמבטיחה תוצאה מיטבית, הכוללת את כל מה שהלקוח רק חלם עליו. בנקודת תפנית זו הבנתי שאני צריכה לעשות משהו, והחלטתי להקים חברת הפקות. מהר מאוד הבנתי שההפקה זו לא רק לוגיסטיקה, תקציב ולוחות זמנים. שאלתי את עצמי, דניאל, מה האיכות שלך? מה את מביאה שאין לאחרים? התשובה נולדה מתוכי. אני לא רק מפיקת אירועים, אני אדריכלית חוויות. כמו שאדריכל בונה בית עם יסודות, חלונות ואור, כך גם אני בונה אירוע שהוא מסע רגשי. כל אירוע הוא בית שאנשים נכנסים אליו, ואני מתכננת את הדרך שבה הם ירגישו, יזכרו ויקחו איתם הלאה. וזה הבסיס של מודל אדריכלות חוויות. דרך חשיבה שמתכננת לא רק את האיך, אלא גם את הלמה. ואז, מתוך השוטף, נולד החיבור המשמעותי במיוחד. הכרתי את גליה צוקרמן. דרך לקוח משותף, שאני מפיקה עבורו כנס בינלאומי מאוד גדול מעל עשור. כך שההיכרות בינינו לא נבעה רק מהקליק והאנרגיה. זה נולד גם מתוך אמון עמוק. גליה ידעה שהפרויקט של טד יהיה בידיים טובות. ומכאן נולד שיתוף פעולה שהיום הוא כבר בשנה הרביעית שלו, ואני מלווה את אירועי טד מאז ועד היום. כל פעם מחדש האירוע הזה מזכיר לי למה בחרתי בדרך זו. כי TEDx Jaffa Women הוא לא רק במה, זאת הזדמנות לנשים להביא את הקול שלהן, לחלוק השראה, לשנות תודעה. וכשאני עומדת מאחורי הקלעים ורואה את הקהל, נשים וגברים, מתרגשים, מתחברים, שואלים שאלות חדשות, אני מבינה שזו בדיוק האדריכלות שעליה דיברתי. לבנות חוויה שלא נשארת בעולם, אלא הולכת עם האנשים הלאה. וכמובן, זו לא רק חוויה מקצועית, זו גם חוויה אישית. אני כדניאל, כאישה, כאימא, כמי שבחרה לייצר משמעות בעולם, כל אירוע כזה הוא חלק מהמסע האישי שלי. לפעמים אני לוקחת את המודל הזה גם הביתה. אני זוכרת אחר הצהריים אחד בו חזרתי מוקדם מהעבודה, כי הייתי צריכה להסיע את הבת שלי לשיעור בלט. זה היה יום עמוס, הראש שלי היה מלא במשימות, והמחשבה הראשונה שלי הייתה, יאללה, נסיעה טכנית, עוד משהו לסמן עליו וי. אבל אז עצרתי לרגע ואמרתי לעצמי, סליחה, זאת גם חוויה. קיביתי את הרדיו, שוחחנו, שאלתי שאלות קטנות, נתתי לה מקום. פתאום הנסיעה הפכה לרגע אינטימי, משמעותי של שתינו. וזה בעצם כל הסיפור. לראות כל פעולה, כל אירוע כהזדמנות לבניית חוויה. אז אם יש מסר אחד שהייתי רוצה שתיקחו מפה
אירועים, מפגשים, ואפילו רגעים קטנים בחיים, הם בתים שאנחנו בונים. השאלה היא האם נשים לב איך אנחנו מתכננים אותם. האם נדע להכניס אליהם אור, משמעות וחיבור. אני מאמינה שהתשובה היא כן. וזו הסיבה שאני כאן. תודה רבה.